שפל רוח בפני כל אדם. איך אני יכול להיות שפל רוח בפני כל אדם? הרי אני לומד תורה, מכן מצוות וכו' וכו'. אמר בלתניא, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. וכיוון שאתה לא יכול לדון, כיוון שאתה לא יכול להיות במקומו, אתה לא יכול לדון. אבל הוא מוסיף, זה לגביי לדון מישהו אחר, אבל לגבי לדון את עצמי זה משהו אחר. ודאי שאדם צריך לבוא אל עצמו בתביעות ובדרישות קשות, ולא לומר אל תדון עד ש... זה לגבי אדם כלפי עצמו. לבוא בתביעות, זה מה שאמרנו קודם, זה כלפי אחרים. ועוד דבר שנזכרתי בדרך לכאן הבוקר, כי מישהו הזכיר את המאמר חז"ל המתאר את השרס בכאן טעמים. רבי מאיר אתה היה מתאר את השרס בכאן טעמים. כל כך הרבה טעמים, איפה הוא מצא כל כך 150 טעמים? ומה הם 150 טעמים? אמר הגאון מווילנה, הראשון שהתיר את השרץ זה הנחש. והייתם כאלוהים, יודע טוב ורע, או, אם כן זה דבר טוב. הוא היצר הרע, הוא הנחש, הוא השטן. אומר הגאון מווילנה, כאן טעמים, 150 טעמים, אלה טעמי המקרא על המילים 150. בתיבה, 150 באמה. ומה הם הטעמי המקרא? קדמה ואז לה מונח רביעה. בהתחלה הוא היה עומד והולך. עכשיו הוא מונח על הרצפה ורובץ. זה הנחש. טעמי המקרא על הפסוק 150, זה רומז הנחש. הגאון מווילנה אמר, לא רצו לגלות את 150 טעמים, את הטעמים. זאת אומרת, זה רק טעם אחד. זה הנחש. לכן זה נמסר ברמז. האם יש לישיבה, זה שאלות שנשארו מהשבת, חזון כלשהו בצד הפרקטי, כגון עוד מקום לבית המדרש, פנימיות או מגורי אברכים? ודאי שיש חזון. יש הרבה פנימיות והרבה בית מדרש, אבל במידה שיש, איך זה מתבטא בישיבה? קשה מאוד פה לגאול בתים. לגאול בית אחד פה זה כמו להקים יישוב שלם בארץ ישראל. ולכן בינתיים צריך להתאזר בסבלנות. ולא אדר, לא אמר אדם, היו עולים לרגל אלפים, מאות אלפים, לא יודע כמה, ולא היה להם צער בירושלים. אז בינתיים צפוף פה. אמר תלמיד אחד שהוא למד
נישואין בישיבה בגלל הצפוף. הוא ישן אפילו בגומחה בתוך הקיר והיו מיטות. למדתי להסתדר בצפוף, וזה מה שהציל אותי עם אשתי כל החיים, שלא להפריע אחד לשני, אם אחד מפריע לשני, לא לעשות מזה עניינים וכולו. זאת אומרת, התנאים הקשים של הצפיפות ולומדים להסתדר יחד, זה הכשרה לנישואים. אם ככה, יש להתפלל שלא ירחיבו בית המדרש פנימיות או מגורי אברכים. אל תדאגו. גם אחרי שירחיבו, זה עדיין יהיה פה צפוף. איך? איך הישיבה תופסת את ה... כן? המבנה האידיאלי של הישיבה, שיהיה רחב ונוח, וכל אחד יקבל חדר פרטי עם אמבטיה וכל וכל. ודאי זה האידיאל, מה שכתוב, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל ומים במסירה תשתה, ועל הארץ תישן ובתורה תאמן, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אז אפשר לדעת למה בישיבה הזאת מקבלים כמה מים שרוצים. ורק לחם. אני רואה שיש כל מיני אוכל. רבי עובדיה מברתו נורא. אם. כלומר, גם אם יש לך רק פת במלח ומים במשורה, וגם רק ישן על הארץ, גם אז, זה לא צריך להפריע לך. תמשיך ללמוד תורה. אבל זה לא אומר שלכתחילה צריך ככה לעשות. הרווחה הגשמית היא עוזרת ללמוד תורה. אדם הוא לחוץ, הוא כפוף, אין לו מה לאכול, זה מפריע. ככה רמב״ם הלכות תשובה על השאלה הידועה של היהודים הגשמיים שבתורה. והם שמעתי שמה זאתי. נתתי מתחת שכם ואיתו מלכוש וסמתי. לא, הייתה לך קדושה, תערכה. אומר הרמב״ם, הלכות תשובה פרק ת' אני חושב. זה אמצעי. הקדוש ברוך הוא יראה שאתה מכם מצוות, הכל. אז הוא ייתן לך מכשירים שתוכל יותר. וכתוב, דירה נאה, כלים נאים, אישה נאה. מרחיבים דעתו של אדם, זה יותר טוב לו. אבל בי שבזוהר כתוב, מחריבים דעתו של אדם. כלומר, אם הוא שמשועבד, לדברים כאלה, זה מחריב את דעתו, ליופי וכל זה. ומעשה בשאגת אריה, שגזר על עצמו גלות. והיה הולך ממקום למקום ואוכל עם העניים בתמחוי. אבל הוא החמיר על דין חדש בחוץ לארץ. זאת אומרת, תבועה מלפני פסח. פה אין תבועה לפני פסח. בחוץ לארץ יש. ולכן היה לו פה שקית עם קמח מאחרי פסח של השנה שעברה, ופה סיר קטן, ובזה היה משתמש. אגב, היבוא בארץ, וזה לא יבוא של החדש,
זה נכון שהחיטה בארץ באה מחוץ לארץ. ומה עושים עם החיטה פה? יטריות, זה חיטה קשה. אנחנו עם קשה, חזק. או שומרים אותו במחסנים מיוחדים, במקרה של מלחמה ולא יהיה אוכל. עד שגומרים שם לקצור, ועושים אפצ'י, ושמים על הספינה, ומגיע לפה, זה כבר אחר כך. אבל רוב הפוסקים התירו חדש בחוץ לארץ, אבל הוא החמיר. יום אחד הגיע לברלין, אצל רבי פנחס מברלין, רב גדול, עשיר מופלג. מה? זה לא השעה, שגת אריה? כן, הרב שהוא בא אליו, רבי ישעיה פיק. רבי ישעיה פיק, שהיה עשיר מופלג. ועמדו עניים בתור, והוא אמר, לא תודה, רק תבשלו לי מהגריסים שלי, בסיר שלי. מה זה צריך להיות? בבקשה, טוב. לא, לא אתם, הרבנית. מה, אתה לא סומך עלי? בבקשה, הרבנית. חצוף אחד, הלכו לרב, אמר, תנו לו, תנו לו. אבל הוא היה סקרן הרב. מי זה הבן אדם הזה? קרא לו. ואמר לו כמה פסוקים. השגת אריה ידע כמה פסוקים. נו, ברוך השם. לא אמר את זה. אחר כך אמר משניות. הוא גם ידע משניות. גם ידע גמרות, גם ידע ראשונים, גם האחרונים. כל מה שהרב אמר. השגת אריה כיסח אותו, גמר לו, הרס אותו לגמרי כל מה שהוא אומר. ישבו שם התלמידים. איזה נבוכים מבוישים. פתאום הם זיהו שהוא אמר דבר שכתוב בספר שגת אריה. קראו לרב בחדר אחורי שלא למד שגת אריה. הוא מצטט משגת אריה. אמר הרב, נו, אני רואה שאתה יודע הרבה, אתה גם מצטט שגת אריה. אמר לי, מותר לצטט שגת אריה. אז הוא הבין שזה השגת אריה. אמר, תראה, קיבלתי מינוי להיות רב בעיר מס בצרפת, עיר גדולה של תורה. מי אני? קח את המינוי. ענב. וכשהוא יצא, הוא היה גר בארמון, חדר תוך חדר תוך חדר תוך חדר, ומשרתים, וכל 4 מטר משרת. יצא משם השגת אריה, איך זה יכול להיות? הוא חי באושר כזה, ובכל זאת הוא תלמיד חכם גדול. איך זה יכול להיות? כשהיה בעיר מס, היה תקליף בקהילה. היו בחירות, לא מצא חן בעיניו. אמר, עכשיו הבנתי את ההבדל בין בית חרושת לנייר ובין קלפי. בית חרושת לנייר מביאים סמרטוטים, ועושים מזה יער, נייר, קלפי, שמים פתק נייר, יושים משם סמרטוטים. והוא נפטר, נפל עליו ארון, עם כל הראשונים. הוא אמר, בזמן שהייתי תחת הארון, התפייסתי עם כל הקושיות על הראשונים, חוץ מתוספות אחד, שלא יכולתי לוותר. ובגלל זה אני מחזיר נשמתי למרומים. טוב, עד כאן לכן, איך אפשר לאכול אוכל כל כך טעים, מכיסאות וזה? אמרו לי שיש גם מזרוני ובדמצק. ובכל זאת יוצאים מפה תלמידי חכמים. זה לא מובן הדבר הזה. טוב, זה כנראה בזכות קדושת ירושלים. טוב. איך הישיבה תופסת
את האקדמיה, הימוקס זה מחמת מיוס, המקום שכדאי ללכת לשם כדי לשנות אותם. יש פתרון שלישי, אל תשאר, אל תגיד מוקצה ואל תלך, תלמד בישיבה. עכשיו, האקדמיה, תלוי מה לומדים שם. אם זה מתמטיקה ופיזיקה, אין מתמטיקה ופיזיקה פסולה. אף על פי שאומרים בדיחה, שבאוניברסיטת בר אילן אומרים, 2 + 2 = 4 בעזרת השם. כל פנים, מדעים, אין בעיה. הבעיה זה מדעי הרוח. פילוסופיה, פסיכולוגיה, חומש, גמרא, וכו' וכו'. שיש שם הרבה מאוד דברי כפירה. יש גם לא. יש גם אנשים שלמדים שם, והם צדיקים וירא שמיים. אני מכיר הרבה. אני זוכר אחד, הזמנו אותו לישיבה. זוכרים, היה נותן שיעורים ירושלמי בסוף הזמן. תלמיד חכם, גדול, צדיק, שכן שלי, ועוד ועוד. אז יש אנשים ירא שמיים, אבל יש אנשים עם דברי כפירה. אז בוודאי אי אפשר ללכת לשם. אבל אם הוא רוצה כדי לשנות, זה צריך כתפיים רחבות. כי לא כל אחד יכול לשנות. והרבה פעמים המסרים הכפרניים הם מסרים מובלעים, הם מסרים מוסווים שלא רואים אותם. אז באופן פשוט, אנחנו אנשים פשוטים, נלך לשם, אנחנו נתלכלך שם. חוץ מיוצא דופן, כמו הרב זיידל, שהרב קוק אמר לו, לך לאוניברסיטה, או הרב בנימין משה לוין, לך, כי הוא ידע שהם גדולים וקדושים, ואי אפשר יהיה לזה. אני זוכר גם את הרב אליהו אביחיל, הוא גם הלך, היה תמיד חכם גדול וחכם, לחוג מקרא. כל מה שהפרופסור אמר, היה מקשה עליו. עד שהפרופסור יצא מן הכלים ואמר, אסור לך לדבר. קוראים לזה חופש אקדמי, אסור לזה. הקיצור, זה מקום מאוד בעייתי. ידוע, הנאום של הרב קוק על פתיחת האוניברסיטה הר הצופים. שצריך דלת כניסה דרך יציאה. דרך כניסה מדעים. ללמוד מדעים. דרך יציאה מוסר קדושה. זה הם לא ילמדו אותנו. זה אנחנו ללמד אותם. כי מציון תצא תורה וכולו. אז זה אנחנו יכולים ללמד אותם תורה. תורה, מוסר, קדושה, פילוסופיה. אבל לא דברים כאלה. ודאי לא ביקורת המקרא, כולו. מי שלא מבין מה זה מסרים סמויים, אגיד לכם, דוגמה שמתאימה לילדים. כי פעם הייתי נותן כל יום שישי סיפור בגן. סיפור. הרבי, יש סליחות, הוא מגיע אחרי הסליחות. איזה מין דבר זה? אמרו החסידים, הוא עולה לשמיים להתפלל עבורנו. היה שם ליטווה כמר, שום שמיים ושום כלום. אמרו לו, תלך לבדוק. הלך, ראה אותו יוצא מן הבית מוקדם, עקב אחריו, הוא גוזר עצים ביער, מגיע לבקתה, דופק בדלת, אישה זקנה אומרת, מי זה כאן? יבסיר. מה אתה רוצה? אני מביא עצים. אבל אין לי כסף לשלם. לא חשוב. יכניס עצים, שם על האש, הדליק את האש, ואחר כך בא לבית הכנסת. למחרת,
כאשר החסידים אמרו, הוא בשמיים, אמר הליטווק, אם לא למעלה מזה. נכון? סיפור יפה. אמרה לסמוי. כלומר, חייבים לקטוף עצים רק בזמן הסליחות. אי אפשר לפני הסליחות, אי אפשר אחרי הסליחות, אי אפשר. שאלתי את הילדים. הם אמרו, זה לא טוב, שילך לפני הסליחות. שכל לילדים, וזה המקור. המקור זה אדמור שהיו באים הביתה להעיר אותו לסליחות, הוא לא היה. הוא בשמיים. אבל מי שסיפר את זה, סילף. הוא מעשה באיש אחד, שאמר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע לקרוא, לכן אני אגיד א' ב', ואתה כבר תרכיב לבד. א' ב', ג' ד'. שאלתי את הילדים, מה אתם אומרים על זה? שילמד לקרוא. אתם לא טיפשים לחלוטין. אז יש הרבה פעמים מסרים מוסווים בספרות ובפילוסופיה ובמה שאתה רוצה. ולכן זה לא מקום שאנחנו יכולים להתמודד. נוסף לכך, הזכרנו את זה לפני כמה ימים. דמה שתשיב לאפיקורוס. יש השבה נקודתית, יש השבה כוללת. השבה נקודתית, אתם אומרים ככה, לא נכון, לא נכון, לא נכון. יש השבה כוללת. לומדים הרבה תורה, הרבה קדושה, וממילא זה מטטה את כל הדברים האלה לחלוטין. זה ככה אמר רב ציודה. נלבה אור, נחבה אור. כל זה ייעלם מעצמו. ביקורת המקרא, הרב קוק בכלל לא התייחס. אמר לרב משה זיידל, באמת? אין לך זמן לבזבז אל השטויות האלה? שטויות. הרב ציודה לא התייחס. רק סיפר בדיחה. ביקורת המקרא, יש גם ביקורת המשנה. ממתי? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתחומתם. מה פירוש נכנסים? לאן נכנסים? כי הם טבלו, אז הם לובשים מכנסיים, אז הם נכנסים במכנסיים. יפה מאוד, עמוק מאוד, להשיב על דברים כאלה. וכן הלאה, הביא שטויות. שהם אומרים, עיין מאמר כיצד מבקרים של הרב קוק. המאמר השני במאמרי הראייה. כל הביקורת שלהם זה ביקורת מטופשת, כי הם תופסים כל דבר לחוד, במקום לראות את כל ההיקף הגדול. טוב, השם ירחם על האנשים שם. באוניברסיטת ירושלים, ראש החוג במחשבת ישראל היה כומר נוצרי. לגמרי ירדו מפסים. האב דיבוע, דיבוע. מטורפים לגמרי. פעם מישהו הראה לי, עשו פגישה, איך קוראים לזה, דו-שיח בינו ובין פרופסור ליבוביץ'. שאני לא תלמידו, אבל הוא לא נוצרי. הם ישבו, הכומר ישב מולו, הוא ישב מופנה הצידה, כנראה אסור להסתגל פני רשע, הוא עשה ממנו קציץ, אי אפשר לתאר. הוא אומר לו, אתם עשיתם אינקוויזיציה, רחצת, רצחתם מיליונים, מה הוא יענה הכומר? הוא יענה, כן, זה טוב, הוא גמור. לא, זה לא טוב. אז הוא חולק על ראשונים. אז מה הוא עונה? תראה, זה מורכב, בלה בלה בלה. עשה ממנו קציץ. רואים אותו מגיע שם לאולם. אז יש בן אדם מחלק חוברות. נותן לו חוברת. רואה שזה חוברת נצחית.
זה רגע להכניס לו מיד. הוא אומר לו, חבל, חבל. לא מתייחס. ודאי. בדברים האלה, איזה מדבר. כומר ראש המחלקה למחשבה יהודית. זה ירדו מן הפסים. השם ירחם עליהם. הבעיה שגם אוניברסיטת בר אילן, שזה אוניברסיטה דתית, גם שם יש דברים כאלה. הרבה פחות, יש הרבה אנשים, שם ירי שמיים וצדיקים, אבל גם שם יש דברים כאלה נוראים. אז היה להם רעיון מבריק, להקים ישיבה ישיבה בבר אילן, שלומדים תורה בקדושה וטהרה, וזהו. וגם מדרשה לבנות, שלומדים בקדושה וטהרה, הכל טהור שם. אני לימדתי שם שנתיים במדרשה לבנות, כי הבת שלי למדה שם. אז מה, הכרה טובה, לא במדרשה היא למדה שם. אז הקימו ישיבה כשרה ומדרשה כשרה, וזהו, פתרון. עד כמה, זה כל השאלות על הישיבה, מה זה צריך להיות? עד כמה רבני הישיבה מעורבים מגולת הקרקעות בעיר העתיקה וסביבותיה? תשובה, לא מעורבים. איש על מחנהו ואיש על דגלו. בהתחלה הייתה עמותה אחת, שהעמותה הזאת, עטרת כהנים, גאולת בתים וישיבה. זה היה דבר אחד, הישיבה של העמותה וכו'. גם אז הרבנים לא עסקו בפועל בגאולת בתים, לא מבינים בזה. אבל זה היה עמותה אחת. אחר כך זה גדל גדל, שתי עמותות, עטרת כהנים, עטרת ירושלים. זה גאולת בתים, זה לימוד תורה. חברים, ידידים, הכל. אני לא מעורב, רק אומרים לי, מחר יש לנו משפט, תתפלל. היה משפט לפני כמה ימים על שלושה מבנים, וזכינו בשלושת המבנים להוציא משם 68 ערבים, שמעתם? זה משפטים מאוד מסובכים. בכל אופן, אנחנו אברכים, יש הרבה שגרים פה, וגם הישיבה, זה רוח החיים של כל העמותה. אבל בפועל, איש על מחנהו ואיש על דגלו. מה רוצים לעשות הכל? לפעמים ערבי מתקשר אליי, דבר ברור, יש לי בית למכור, אתה רוצה לקנות? אמר, תדבר עם פלוני. למה הוא עלה עליי? לא יודע. זיהה, רוצה למכור בית. האם יש תנאי קבלה לישיבה? לישיבה או לישיבה? ודאי. כתוב, תלמיד שאינו הגון, אי אפשר לקבל אותו. זה לא שזורקים אותו לפח, עוזרים לו, אבל לא בישיבה. ישיבה, הגון. רבי רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה, ברכות כף ח', הוסיפו 300 ספסלים. יש אומרים 700 ספסלים. כי רבן גמליאל אמר, תלמיד שאין תוכו כברו לא ייכנס. ורבי אלעזר בן עזריה יכניס. למה הוא יכניס? בלתניא, הלכות תלמוד תורה, פרק אחרון. מי שלא הגון, אף אחד לא יכניס. מי שהגון, כולם יכניסו. המחלוקת הייתה סתם. מה תלמיד? אני לא יודע אם הוא הגון או לא הגון. תכניס, אל תכניס, צריך לחקור. אז צריך להיות הגון. מה זה הגון? אני יודע מה.
ירא שמיים, מידות טובות, הוא הגון. מי שבמצב כזה, מתקבל לישיבה. זה לא משנה אם הוא גאון עולם או לא גאון עולם. העיקר הוא הגון. מידות טובות, ירד שמיים. לא, מידות טובות, לא מפריע לאחרים. לא מעשן איפה שיש אחרים. לא מעשן בכלל. מה עוד? לא עושה רעש בלילה, לא יודע. מידות טובות. כן. על זה נאמר, תשאל אותם ישירות. אני לא דובר שלהם וכולו. אבל יש דברים שאוטומטית זה הולך. למשל, ישיבה של אשכנזים לא מכניסים ספרדי. זה לא צריך בחינות. זה בטוח. זה לא, זה פשיטה. זה לא צריך. וגם בתי ספר. אשכנזים, אין ספרדים. יש ספרדים, זה כיתה אחרת. הבעיה זה הנישואין. הרב יוסף אמר לבנות ספרדיות, אל תתחתנו עם אשכנזי. כי אם הוא מוכן להתחתן עם ספרדיה, סימן שיש לו מום. אחרת לא יודע מתחתן עם ספרדיה. יפה מאוד, אה? טוב, לא כל החרדים הם ככה. אבל יש, מספיק. הייתה בחורה חרדית, אצלנו בבית, הייתה, אימצנו אותה, התחתנה, חרדית ממאה שערים. השם ירחם, עם אשכנזים, ספרדי. ולא רק ספרדי, ספרדי כהה. כי יש לפעמים ספרדי בהיר, הוא מסתיר. היה פעם איש אחד, אמר, הבת שלי יוצאת עם תלמיד בישיבה שלכם. הוא אשכנזי או ספרדי? אמרתי, אני לא יודע, אין לי מושג. הוא לבן. שאלתי אותה, אז אשכנזי או ספרדי? הוא אומר, ספרדי. אמרתי, הוא ספרדי. אז אני לא רוצה. אמרתי, למה? הוא בחור טוב. איך הוא ישיר איתנו זמירות? זה הפוך. הספרדים יודעים לשיר את הזמירות של אשכנזים, אשכנזים. לא מצליחים. הזמירות של הספרדים. הם עושים בכוונה כאלה. וכן, בחתונה, אני ערכתי חופה וקידושין. האמא לא באה בכלל לחתונה. האבא היה ברחוב. אמרתי, כנס, כנס. לא. אמרתי, אבל היא בחורה טובה, הוא בחור טוב. אבל מה יגידו השכנים? כשהם היו באים לבקר, היו מגיפים את התריסים, שהשכנים לא יראו. נולד להם ילד, אמרתי לאמא, נו, הוא לבן. ודאי, ההורים שלך שמחים, אלו. אמא מרימה לו את השלרובול, כדי לראות אם גם פה זה לבן. זה ספרדים שמרמים, פה לבן. הקיצור, אל תשאל. יותר מדי שאלות. ולסיום, מעשה רב. כשהייתי בשיעור א', הייתי תוסס כנהוג. עוד לא, איך קוראים לזה? עוד לא שקטה רתיחת תם דם בחוטי. אחד אומר לי, אתה אשכנזי או ספרדי? אמרתי לו, אני לא יודע. מה זה בכלל? מה, אתה לא יודע? לא. אם זה חשוב, אני אטפל. לא, אבל מה עם ההורים שלך? לא יודע. לא, הם אשכנזים וספרדים. ההורים ש... אני גר צדק. אבל אם זה חשוב, אטפל בזה. למחרת אומר, אם אתה גר צדק, איך אתה עולה לדוכן? אמרתי, התגיירתי, כהן. הוא אומר, אין דבר כזה. אמרתי, מה זה אין דבר כזה? שאלתי רב גדול, הוא אמר, אפשר. איך קוראים לרב הגדול? לא זוכר. כבר עם זגן לבן, אבל אפשר. למחרת, אני אומר, זה לא נכון, אתה לא גר צדק, אבל זה.
פעם הבאה, אל תשאל אותי אם אני אשכנזי או ספרדי. ככה מתנהגים בשיעור א', אחר כך נרגעים. טוב. יודעים, אלה שגרים בצפון אפריקה אומרים, איפה אתה? צרפת שתי אצבעות על המפה. אז אני נולדתי שתי אצבעות על המפה מצפון אפריקה, זה בסדר. טוב.